עלייך, היית בורחת, נכון? עכשיו, למה? עכשיו, אם באמת לא היית יודעת אם הוא קיים או לא קיים, אז למה את בורחת? לא יודעת. עכשיו, יגיד הבן אדם, כן, אבל הוא רואה את, אבל הוא רואה את השולחן הולך ליפול, כי 50% שזה ייפול אליו, נכון? אז לכן הוא בורח. אבל אמור להיות לה גם ספק, אולי בצד השני יותר גרוע. כאילו, כי זה 50-50 על כל האפשרויות, ואולי אם היא תברח היא יותר גרוע, 50-50 על הכל. בן אדם אף פעם לא פועל מתוך מקום של 50-50 של שווה, אוקיי? כשזה אחד אצלך, כשזה 50% ככה, 50% ככה, בהשתוות מוחלטת, אתה לא עושה כלום. כי אתה, אם יש לך שני שקל ושקל, ושניהם טובים לך באותו מידה לשלם איתם, אתה משלם מה שיוצא, אתה לא עושה החלפות. אתה מבין גם התלבטויות, זה בגלל 50-50. התלבטויות זה אתה לא יודע איפה ה-51, ה-51 פה, ה-51 פה, אבל אם היית יודע שזה 50-50, אז אין לך התלבטות. כאילו אתה במצב סטטי, אולי יש לך התלבטות, אבל אתה לא פועל עדיין. הרצון של האדם הוא משקף את זה שהוא לא ב-50-50. בפשיטות, כל אחד יגיד לך, בפיזיקה, אם שני הכוחות שווים, אז אין תנועה. ברמה עובדתית, היא רואה שהשולחן הולך ליפול, אלא הזרפים לא. כאילו, מה, איך היא יכולה... אם אתה תראה שולחן עכשיו שנקרא ולך, אני אזוז. למה לא? נכון, בסדר. אני אין לי בעיה עם זה, אבל אני לא מחפש את האמת. אבל יש לך מה? שכחת את הפרט השולי הקטן הזה? אתה יודע, זה פרט מאוד קטן. אני גם מדבר איתך. אבל שנייה, לא, לא, אני רוצה, לא, אני רוצה שתבינו. 50-50, בסדר, אבל עדיין בחוויה שלה כרגע, היא רואה את השולחן ולא את הפיל. אני קודם כל רוצה שתבינו באופן ברור, שבן אדם, שכשיש השתוות בין שני כוחות, אין תנועה ביניהם. נגיד, אם יש שני כוחות שווים שדוחפים אחד את השני, אף אחד לא זז. כדי ש... אז זה נשאר במצב שלו. וזהו, לנצח. אם יש תנועה, זאת אומרת שכוח אחד יותר חזק מהשני. עכשיו, בתוכך, אם היה לך 50% סיכוי שיש שולחן, 50% סיכוי שיש שולחן, לא היית זזה. עכשיו, למה? למה? הרי יש 50% סיכוי שכן, אז בשביל ה-50% אני זזה. אז למה את זזה בכל זאת? אז למה אם את זזה, זאת אומרת שאת לא באמת משתרות של 50-50, מי יודע? עוד פעם, שימו לב. נגיד שעכשיו אומרים לך 50% סיכוי שמחר תהיה רעידת אדמה, אתה עובר. בשביל אפילו 20% סיכוי אתה עובר. אבל אני אומר לה שאם היא באמת הייתה בחוויה של 50% סיכוי יש או אין שולחן, גם אם הייתה אותו, ראה אותו מעל הראש שלה, היא לא הייתה זזה. למה? היא יכולה להגיד, נכון שזה רק 50%, אבל בשביל ה-50% אני זזה. אז למה אני אומר לה שאם היא באמת הייתה ב-50-50 היא לא הייתה זזה? נו? עכשיו אם הייתם אנשי אמת ומבינים מה המשמעות של לחשוב ש-50% יש שולחן, 50% אין שולחן, הייתם מבינים מה זה אומר, אז אתם מבינים למה היא לא הייתה אמורה לזוז. אמרת שהרצון זה לא רק שיש הקריאה בכיוון מסוים. זה נכון. כן, מה אתה אומר? הרצון יכול לזוז רק אם יש, רק אם זה יתרון על אחת האפשרויות. אבל אולי זה יתרון, אז זה תקוע. אבל אם זה רק יתרון. זה שזה משווה, זה שזה משווה. נכון, זה כבר... לא, אבל 50% שאין ואז לא קורה לכלום, ו-50% שיש בעיה. אבל 50% לא, יש יתרון. כי זה 50% אין נזק, ו-50% יש נזק. יש יתרון לאופציה, כאילו התזוזה היא טובה ב-50% יותר. כי אם היא תזוז, יש לה 50% יותר סיכוי להינצל. יש יתרון. יש סיכוי שהיא תקבל... 50%, זה כמו אתה ממלא לו, זאת אומרת, 50% סיכוי שאתה זוכה בלב, אתה ממלא גם של 50%. אז אני מניחה עוד משהו, שאני אומר לי קודם, שהיא מניחה שהתזוזה היא בהכרח יותר טובה. זאת אומרת, שלא יקרה לה, זאת אומרת, שלא יקרה כלום. זאת אומרת, על הצד שזה לא, על הצד שזה לא... בוא תסתכלו על השורש של הדבר. מה רוצה להגיד? 50-50 זה כמו להגיד 100% ו-100%, אז אין שם כלום בעצם. לא, אז עדיין, אז בשביל ה-50 היא זזה. אני אומר שאם היא באמת, אם היא באמת הייתה בחוויה של 50%, יש 50% אין על השולחן, באמת שווה 50-50, היא לא הייתה זזה. למה שלא תזוז? כי יש לך, גם 50% היא הייתה זזה. נכון, אז זה מה שאני שואל, למה אני אומר את זה? למה היא לא הייתה זזה? כן. לא הייתה עושה כלום, לא אוכלת, לא שותה, לא כלום. כי לא היה קיום אם זה היה שווה ושווה. למה? אבל זה השולחן, אבל זה לא. אבל זה שולחן, כי זה שווה ושווה. אז יש 50%, לא, יש 50% סיכוי שיש שולחן, שעומד ליפול עליה. למה שהיא לא תזוז בשביל ה-50% סיכוי, זה? אז אולי אפשר להגיד שגם כשזה שהוא לא ייפול, אם זה כאילו
היא מניחה שזה טוב, והרי אמרנו שטוב ורע זה לא... אז בשביל ה-50 אחוז, בשביל ה-50 אחוז. עכשיו, מה אתם עושים? למה אתם טועים? כי אתם נאחזים בלבוש החיצוני. מה זאת אומרת בלבוש החיצוני? אתם טועים. היא 50 אחוז חושבת שיש שולחן, היא עכשיו רואה את השולחן מעל הראש. 50 אחוז היא חושבת שיש, 50 אחוז היא חושבת שאין. ההיגיון אומר שהיא תזוז. ואני אומר, לא, אם היא באמת הייתה חובה את ה-50-50, היא לא הייתה זזה. עכשיו, אבל אתם נאחזים בלבוש. מה הלבוש? הלבוש הוא... אלה, אני יכול לחשוב שאני מבין. אולי. אם הייתה חובה 50-50, באותו רגע, היא בכלל לא עלה את ה... למה? יש לה ב-50. מה? ב-50 יש לה את המחשבה לזוז. 50 היא חושבת שצריך לזוז. יצאת פה, היא לא... כן, 50 אחוז היא חושבת שיש שולפן. עכשיו, אתם נחזים בלבוש, וזו בושה רצינית. כי בלבוש החיצוני, מה הלבוש? הלבוש הוא שהיא חושבת ש-50 יש, 50 אין. זה לבוש של משהו אחר. המחשבה שלה ש-50 אחוז יש שולחן, 50 אחוז אין שולחן, זה לבוש של משהו. זה לבוש של ספק לגבי כל דבר. שהוא בא לידי ביטוי בכך שהיא 50 אחוז חושבת שיש שולחן, 50 אחוז חושבת שאין שולחן. כדי שבן אדם באמת יהיה ב-50 אחוז יש, 50 אחוז אין... זה יהיה המחשבה. שנייה, למה יש לה מחשבה? למה יש לה ספק? כדי שבן אדם באמת יהיה בחוויה של 50 אחוז יש שולחן, 50 אחוז אין שולחן, הוא צריך להיות בחוויה כזאת לגבי כל הדברים שיש בעולם, אוקיי? כדי שהוא באמת יהיה בהשתוות, בדיוק על ה-50-50 לגבי השולחן, הוא צריך להיות 50-50 על כל הדברים. אוקיי, ואז? כי זה צריך לבוא מתוכו, שנייה רגע. כאילו, יש מצב תודעתי מסוים, שכאשר אתה נמצא בו, אז אתה חווה 50% יש, 50% אין. אבל אז אתה חווה את ה-50%-50% הזה על כל הדברים. וזה לא רק שאתה 50% יש שולחן, 50% אין שולחן, גם 50% יש פה אריה, 50% אין פה אריה, 50% הרצפה טיפול, 50% היא לא טיפול, 50% שם מחכים לא הביאים, 50% לא, הכל שווה. נכון ש-50% שיש שולחן, אבל 50% שאם תזוזי לשם ייפול עלייך 10 שולחנות, ו-50% שגם לא תזוזי ייפול 10 שולחנות, הכל שווה. הכל המצבים שווים, כל האפשרויות שוות. ב-50-50, אם היא בהשתוות של 50 על היש והאין, אם אומרת זה 50% יש, 50% אין, כאילו היא מפקפקת ביש ב-50-50, אז היא גם מפקפקת ב-N ב-50-50. אז למה שהיא תברח לשם? הנה, יש פה 50% סיכוי שיש פה אריה. יש פה 50% סיכוי שירגו אותה שם. יש 50% סיכוי שירגו אותה שם. למה שהיא תברח מפה? אבל זה שווה הכל. ואז אם היא באמת הייתה בחוויה של ה-50-50, אז היא גם לא הייתה בורחת מהשולחן. כי בחוויה של 50-50 אתה את הכל חווה ב-50-50. ואז למה שאני אזוז? הרי שם יש גם 50% סיכוי שגם שם יקרה לי משהו רע. כי 50%... אם 50% סיכוי שאין פה שולחן, אז 50% סיכוי ששם ייפול על הראש שולחן. כי אם 50% שהוא איננו, אז אולי 50% שפה, הנה, בעינינו יש שולחן. הבנתם? ואם היא הייתה שואלת את השאלה... אז זה חוויה בלתי אפשרי. ולכן זה בלתי אפשרי, ולכן נדפק לנצח, בסדר? אבל זה לא מעניין. אנחנו רוצים להבין. ואם בן אדם היה שואל את השאלה, האם יש שולחן, באמת, שואל את השאלה הזאת באמת, דהיינו מתוך חוויה אמיתית שהוא באמת לא יודע אם יש או אין פה שולחן, אז הוא היה מקבל את התשובה האמיתית. את הבנת מה זה נקרא לשאול באמת? שאת באמת לא יודעת. לא שאת... כאילו, כן, אני, תקשיב, אני יודע שיש, אבל מוכנה לשאול אותך אם יש או אין. כן, אז מה שאתה אומר בעצם, זה שצריך להגיע למצב שאנחנו לא יודעים, ואז לשאול שאלה. לא. קודם כל, אם אתה לא יודע, השאלה תשאל מעצמה, אוקיי? אני רק, כי אם אתה לא יודע, זה עצמו, שאלה, אני לא יודע. לא, אני מדבר על הכוונה כאילו לשאול שאלות, לשאול, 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 אוקיי, אתה צריך להיות אמיתי. אם תהיה מספיק אמיתי, אתה לא תדע אם יש פה שולחן או פה שולחן. איך אני נראה אמיתי יותר? רגע, חכה, קודם כל אני רוצה להסביר לה למה היא רצתה לשאול אותי שאלה. אבל השאלה פחות חשובה. חשוב שתביני למה את לא מוצאת את התשובה. בגלל שהגישה לא נכונה. זה מה שאני מסביר. תחדד לכולנו... ברור שאני אסביר יותר. אני אסביר הכל יותר, אבל לפני שאנחנו מתקדמים, אני רוצה שתחזרו לי על מה שהסברתי על ה-50-50. על הכל מההתחלה, לפני שאנחנו מתקדמים. ידידנו,
מדהים, מדהים, מדהים. עכשיו אתה צריך לחזור על הכל מההתחלה. על הכל מההתחלה. היא ניסתה לשאול שאלה, ואני הסברתי לה למה היא לא רוצה תשובה. תסביר, תסביר את המהלך, כן. רוצה להסביר? תסביר יעד, כן. אתה טוען שאי... לא, אני רואה שאתה מרוכז במלא דברים. לא, נו, אני הזכרתי רב לנדאו. מה אתה משנה, ידידנו? אנחנו עכשיו באמצע דיון. סליחה. אתה צריך להגיד להצלחה, סליחה, לא לי. מה אכפת לי, אני נהנה מהדיון. אתה צריך פעם אחת להבין אותו כדי שאז תוכל לעשות מה שאתה רוצה. כן, קצת תסביר לי. אתה טוען שאם הייתה בחוויה עם כולנו, הייתה בחוויה של... למה אהבתי את מה שאמרה טוען? כי היא מתייחסת למה שאני אומר כאל טיעון, לא כאל אמירה, לא כאל אמונה. אומרת, אתה טוען, זאת אומרת שהיא חווה את זה כטענה. לא באופן מוחלט. שימו לב לעניין. כן, לא אמרת ש... או הסברת ש... לא. כשאומרת טוען, זאת אומרת שהיא חווה את זה כטענה. זה לא אומר שעכשיו צריך להתחיל להגיד טוען, זה אומר שצריך להיות אמיתי ומה שיוצא יוצא. ואם לא יוצא נכון, זה אומר שאתה בבעיה, לא שאתה עכשיו צריך להתחיל לזהף את הדיבור. כן. שאנחנו אומרים לחוות 50% יש שולחן שפועל? לא אמרתי. לא. זה לא התחיל ככה. לא, זה לא התחיל ככה. לא אומרים כלום. אני ניסיתי להסביר לה למה היא לא מגיעה לתשובה. אוקיי, אז הסברת לה שהיא לא מגיעה לתשובה בגלל הגישה השגויה. שהיא מניחה הנחות שאולי היא שואלת את השאלה לא נכונה, בצורה לא נכונה. ואם היא תשאל את השאלה בצורה נכונה, שזה אומר לשאול האם, האם זה ככה או ככה, לא לבוא מתוך הנחה שזה אולי ככה או ככה. שזה כן. יותר ככה מככה. כן, כאילו האם, אם האם אני לא קיימת, שזה הנחה כבר שאולי אני לא קיימת. האם אני... כאילו, נשים את זה באמצע. האם כך או כך? כאילו, לא לתת איזה תשובה. נגיד לדוגמה, האם אני קיים, זה מניח שמשהו קיים, שזה גם שקר. בקיצור, האם אני קיים, זה גם שקר, כי אתה מניח שמשהו קיים. תשאל, האם משהו קיים? תמשיכי. למה, האם אני קיימת, זה שאלה שקרית? כשאת אומרת, האם אני קיימת, זאת אומרת, אני מניחה שמשהו קיים, השאלה אם אני קיימת. האם בכלל משהו קיים? אוקיי, כי את יכולה להיות לא קיימת ועדיין משהו יקם. תשאלי על הכל, האם משהו קיים בכלל? כן, האם היש ישנו והעין איננו? האם באמת מה שישנו באמת ישנו? כי אם הוא לא ישנו, ברור שגם את לא קיימת. תשאלי את השורש של הדבר. אבל איך אני אשאל על העין אם אני לא יודעת? את תשאלי, הסברתי לך. אם באמת יהיה לך ספק, את תקבלי את התשובה. אם באמת לא תדעי, אז תדעי. אז תגלי את התשובה, אבל אם תגידי כן, זה ככה, אבל זה, וכאילו... אבל זה בדיוק הבעיה... רגע, תמשיכי, תמשיכי את ההסבר. בסדר, אבל זה נושא חשוב אחרי כן, להמשיך אותו. ברור שנמשיך אותו, נמשיך אותו, אבל בוא תסבירי, כן. את בכל קצת, כן. אתה טוען שהיה ותשאל את השאלה בצורה נכונה, היא תגיע להשתבות, שזה אומר שבאותה מידה שיכול להיות ש... אם היא תשאל נכון, היא תגיע להשתברות? לא, לא. רק שימי לב שאת כמה פעמים חוזרת, אם היא תשאל נכון, ולא אמרתי, לא, הדגש לא היה על הנכון. אמרתי, היא תשאל באמת. היא יכולה לשאול מה שהיא רוצה. השאלה אם היא באמת חווה את השאלה הזאת, או שהיא משקרת את עצמה, וקצת משעמם לה, אז היא שאומר, בוא נשאל שאלה מעניינת. או כי היא לא יודעת מה לעשות, אז היא אומרת, טוב, בוא, יאללה, בוא נשאל, הנה, אולי זה יעזור לי. היא לא באמת שואלת את זה, זה לא באמת מציק לב, יש פה שולחן, יש פה שולחן. באמת זה מציק לה? היא אומרת, טוב, תקשיב, אמרו משהו מעניין, בוא נבדוק. זה באמת מציק לך? זה באמת מציק לך? לא, אז לכן את לא מקבלת את התשובה. אם באמת זה יציק לך, אם יש שואל, אז תביני את התשובה. אם זה לא מציק לך, לא תביני. את הבנת, את שמה לב. אבל איך מגיע למצב שזה יציק לי? את לעולם לא תגיעי, אם תקפצי קדימה, לא תגיעי. עוד פעם תסבירי מההתחלה, ותשימי לב להבדל בין הנכונה לאמת. את אמרת, אם היא תשאל בצורה נכונה, שזה נכון, אמרתי לה את זה בהתחלה. אבל זה לא עיקר המהות. כי אם היא הייתה שואלת באמת, ממילא גם היא הייתה שואלת את זה בצורה נכונה. אם היא באמת לא הייתה הודעת, אז היא הייתה שואלת האם יש או אין, אבל בגלל שהיא משקרת, והיא לא באמת שואלת, היא לא באמת יש לה ספק, אז היא אומרת, טוב, בוא נשאל כדי להוכיח שאין. כאילו, בצורה שקר כלשהו. כן. אוקיי, מההתחלה. אז מההתחלה. אתה טוען שהיה והיא תרצה באמת לדעת אם יש פה... שולחן או אין פה שולחן או כל דבר אחר
אם באמת יהיה לה שאלה, היא באמת תקבל, היא תקבל את התשובה האמיתית. היא גם תדע לשאול את השאלה בצורה הנכונה, והיא תקבל את התשובה האמיתית. כן, זה ממילא. אם היא תהיה אשת אמת, היא באמת תרצה, אם באמת יהיה לה ספק, אז ממילא היא כבר תשאל את השאלה נכון. היא לא, אין לה כאילו, למה שהיא תשקר? לשקר זה יותר קשה מאשר להגיד את האמת. כאילו, אם אתה באמת חווה שאלה, אז אתה שואל את השאלה באמת. כאילו, אתה לא טועה בשאלה. לשקר זה יותר קשה מלהגיד. ברור. הרבה יותר קשה לשקר. לא לך, לא יותר קל להגיד את האמת, סתם. לעצמך, אה? לא. לכן אתה חי, לכן חיים לך מאוד קשים. אתה יכול להסביר, למה אם באדם שואל באמת, אז זה בהכרח, לקבל תשובה? כן, תכתוב אחר כך. עכשיו אנחנו רוצים שתמשיך את המהלך. ברור שנסביר. לא, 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 אתה עכשיו יסיימה את הכל? לא. תמשיכי. כן. עכשיו, ברגע שהיא תקבל את השאלה הנכונה, היא תקבל גם את התשובה. אז שהיא תשאל. היא תשאל. לא את השאלה הנכונה. זה לא נכונה, לא נכונה. האמיתית. זה לא תשאל בצורה נכונה, לא השאלה האמיתית. היא יכולה לשאול, השאלה האמיתית האם זה קיים או לא, הנה, אבל היא שואלת את זה, אבל זה לא נותן לה. ברגע שהיא באמת תשאל את זה, ברגע שהיא באמת תחווה את השאלה, שבאמת זה יציק לה. על כוונה? עכשיו שהיתוש עוקץ אותך, אתה באמת רוצה להיפטר ממנו. שבאמת יציק לך אם יש פה או אין פה, אז תקבל את התשובה. שזה באמת יטריד אותך. עד אז סובלים. עד אז לא תדעי את התשובה. עד אז לא תקבלי תשובה. זאת אומרת, הדרך שלך טובה רק לאלה שממש רוצים. הדרך שלי טובה לאלה שלא ממש רוצים, שיבינו למה הם לא מצליחים להגיע. זה גם טוב. תקשיב, יש אמת. אין שום דרך להגיע לאמת בלי שבאמת תהיה אמיתית. כאילו, את לא יכולה, השקרן, למה שהוא, כאילו יש אמת זה פה, השקר זה פה, יש ביניהם ניגוד. עכשיו, ככל שאתה יותר משקר, אתה יותר מתרחק מהאמת. אתה לא יכול להגיד, לשקר, לשאול את השאלה הנכונה, גם אם היא נכונה בצורה הנכונה, אבל לשאול אותה בצורה שקרית, שזה אומר שאתה שקרן ולצפות שתקבל את האמת. איך תקבל את האמת? כשתשאל את השאלה הנכונה, בצורה אמיתית תקבל את האמת, ושימו לב, שלשאול את השאלה הנכונה בצורה אמיתית זה עדיין קצת שקר, כי עדיין הבן אדם בחוויה של שאלה, לא של התשובה. התשובה היא שלמות האמת. השאלה באמת, ישלמות האמת פחות קצת, כי הוא חווה שאלה לגבי האמת. כי גם שכל שאלה זה שקר, כי אין לך ידיעת אמת, אבל שבן אדם שואל את השאלה באמת, זה הרבה יותר אמת מאשר בן אדם ששואל את השאלה בשקר. הדבר שהכי קרוב, הדרגה האחרונה לפני ידיעת האמת, זה לשאול את השאלה באמת. לשאול את השאלה באמת זה הדרגה האחרונה לפני האמת עצמה. אז זה כאילו עולה לך לאמת עצמה. כאילו דרגה האחרונה, ומכאן עברנו לאמת עצמה. אבל כל זמן שאתה שואל את השאלה בצורה לא נכונה, או שאתה שואל את השאלה הנכונה, או אתה לא באמת שואל אותה, אז אתה בכלל עוד רחוק. אתה עוד רחוק רחוק מהידיעת האמת. את צריכה להגיע להיות כמה שיותר אמיתית, וזה יקרב אותך לבד לידיעה. אתה לא יודע? כן. יכול להיות שאני טועה, וזה לא תלוי בך, אבל אם תהיה בטוחה שזה לא תלוי בך, אני לא אעשה כלום. אז גם לא תהיה לך שום שאלה. אתה מבינה? אז יש לך רק שתי דרכים. או להבין שזה תלוי בך ולחפש, או לוודא בוודאות שזה לא תלוי בך. ואז זה אותו דבר. ואז הגעת לאותו דבר. כי כדי לדעת בוודאות שזה לא תלוי בך, את צריכה לדעת מה האמת. כדי להגיע לוודאות שזה לא תלוי בך, את חייבת לדעת מה האמת. באופן אובייקטיבי, רק אז אתה יכול לתלוי בך או לא. עד אז יהיה לך תמיד ספק בשאלה. תמשיך את העניין. כשהיא תשאל את השאלה באופן אמיתי, היא תקבל את התשובה. אוקיי, ומה הדגש פה? לגבי, מה זה נקרא לשאול באמת? היא עכשיו שואלת באמת אם יש פה שולחן או אין פה שולחן. נכון? כן. והיא לא יודעת. אני אומר לה אפילו שזה אחד, שיש בין זה אחד, וזה לא אומר לה כלום בכלל. כן, אז היא לא מקבלת את התשובה, נכון? בוא נגיד, גם היא מהצד שלה לא יודעת בפדרות אם יש או אין. היא שואלת, יש או אין, והיא לא יודעת. היא שאלת, לא, לא יודעת. אז החוסר ודאות מביא אותה להבנה שזה יכול להיות שכן, יכול להיות שאין, באותה מידה. כן, אבל אני רציתי, נתתי פה דוגמה, מה הכוונה שבאמת בן אדם נמצא באמת בשאלה, הוא באמת לא יודע.
מה זה נקרא באמת לא יודע? אמרת שהוא יהיה באמת לא יודע לגבי כל דבר, לא לדבר אימא שלנו. אני לא אמרתי את זה, זה כבר אחר כך המשך. זה המשך. אוקיי, אז אתה אומר, מה השאלה שוב? לא, אני עכשיו מדברים על השולחן, היא אומרת, תקשיב, אני שאלתי אם אני קיימת או לא, ולא קיבלתי את התשובה. אפילו לא רציתי, אני מוכנה לא להיות קיימת. אבל שואלת ולא מקבלת את התשובה, לא מבינה כלום, לא מקבלת. איך אני יכולה לדעת אם קיים או לא קיים? אני אומר לה, כשבאמת תשאלי, את תגלי. אבל כל דבר שתתי באמת. זה כמו מה שדיברנו על ההר, שנייה, זה כמו כשדיברנו על ההר. השאלה האחרונה זה אם אני קיימת או לא, נגיד. האם משהו קיים או לא, זו השאלה האחרונה. עכשיו, זאת אומרת, כשאתה עומד בקצה של ההר הכי גבוה, אז אתה שואל אם אני קיים או לא. אם קיים, אם יש ישנו ואין איננו, בסדר? זה בקצה הכי גבוה. עכשיו, השאלה היא, השאלה הזאת, את הקצה האחרון של ההר, אתה יכול לשאול מהקצה האחרון של ההר, אתה יכול לשאול אותו גם מהקרקע. אתה יכול לעמוד על הקרקע, מישהו מספח את בש הר, כשעומדים בקצה של ההר, זה מה ששואלים, אז אתה שואל. אבל אתה לא באמת נמצא שם בשאלה. זוכר את הסיפור עם ההר? כן. אז את שואלת את השאלה, נגיד את השאלה הנכונה, האם זה ישנו, האם זה איננו, נגיד. אבל את שואלת את זה לא באמת, את לא באמת נמצאת בשאלה ואת שואלת אותה. את נמצאת איפשהו בקרקע ואת מזייף אותה, כאילו שואלת אותה. מה שאתה אומר בעצם, סליחה שאני... כן. זה לא משנה מה אתה שואל, נכון. זה משנה שתבוא עם הכוונה האמיתית, הרצון האמיתי באמת לשאול. זה לא משנה מה אתה שואל. להבין. כן. זה לא משנה על שאלה בכלל. משנה רק שתגיע למקום הזה שבאמת תרצה לדעת. נכון, ואז אתה תדע, ואז כל דבר אתה תדע. אם באמת תרצה לדעת מה יש מאחורי הקיר, אבל באמת תרצה, אתה תדע. וזה רלוונטי לגבי כל דבר, אם באמת בן אדם היה רוצה לדעת מה יהיה בלוטו, הוא היה יודע מה יהיה בלוטו. אבל הוא לא באמת רוצה לדעת, כי הלוטו לא מעניין אותו, הוא בכלל רוצה משהו אחר, הוא רוצה את הכסף של הלוטו, הלוטו בכלל לא מעניין אותו המספרים. אז מה אני צריך לעשות? הוא לא באמת ממוקד ברצון. מה, להגדיל חשיבות, להתכוונן, מה? אני הייתי רוצה לשאול, רציתי לשאול אותך, אם ראיתי, צפיתי בכל העניין הזה עם הבחירה, ואין בחירה, ושיש בחירה בו זמנית והכל, ורציתי להבין אם בעצם הרצון שלנו, של כולנו בעצם, של בני אדם, הוא רצון קבוע מראש. זאת אומרת, הרצון נכתב מראש לאדם, או שנגיד לחילופין, הרצון נכתב בראש, נגיד, נכתב מראש בכל רגע. כאילו, כל רגע הוא יכול להשתנות, אבל השאלה אם באמת אנחנו, בסופו של דבר, כן רובוטים, כן רובוטים. עכשיו, מה לדעתכם אני הולך לענות לו? גם וגם. לא, תרשום את השאלה, אנחנו נסיים את זה ואז נעבור לשאלה שלך. עוד לא סיימנו. כאילו, אתם לא דנים בזה כרגע, לא? לא, הכל קשור. לא. אבל תקשיב, שנייה, אתה שאלת שאלה, נכון? אבל אנחנו כרגע באמצע תשובה לשאלה אחרת. אז אנחנו... נעזור רגע. תרשום, ואם זה רשום בראש זה עוד יותר טוב, אבל אנחנו, אני רוצה קודם לסיים את המהלך, בסדר? עם הנושא הקודם. אני רושם את השאלה שלך. הוא אחראי רישום השאלות, שר השאלות. כן. אז אוקיי, תמשיכי. אז אני רציתי, אז אני נתתי לה דוגמה, מה הכוונה בן אדם שבאמת שואל אם יש או אין. נכון? את רוצה את להמשיך? תמשיכי את. עם זה מלמעלה שנופל. כי צריך להבין את זה. זה לא סתם אני מסביר את זה. אני מסביר לי, אני צריך להבין את זה. זה לא סתם. שתבינו, למה בן אדם לא באמת מקבל תשובה? ולמה אני אומר לו אלף פעם שזה אחד והוא לא חווה את זה? כאילו, למה הוא לא באמת מתחבר לתשובה? כי הוא לא באמת שואל את השאלה. הוא עושה כאילו הוא שואל, אבל הוא לא באמת שואל. אז איך אנחנו מתכוונים? מה זה התכוונים לנושא? על ידי... זה שאלה חדשה. אנחנו צריך להבין דבר דבר, לא לקפוץ. קודם כל להבין את מהות העניין. מה? מה משנה? כל דבר שהוא שאל לא משנה. אנחנו עכשיו בנושא אחר. אם הוא יבין דבר אחד בשלמות, הוא יבין את הכל. פעם אחת שהבין את הפואנטה, אם הוא באמת היה מבין את זה, את מה שעכשיו, אם באמת היית מבין את מה שאנחנו מדברים, לא היית שואל, היית שואל שאלות אחרות. או אם באמת היית שואל, כבר היית מקבל את התשובה, כאילו אם באמת היית שואל. אתה מדבר בעצם על כוונה. אני מדבר על אמת, אני לא יודע להגדיר כוונה. מה הכוונה? אבל אם אתה שואל באמת, זה מתרגיע מצב. כשבאמת תרצה לדעת... זה הכוונה, אני אתכוון לזה. לא, אתה לא יכול להתכוון לזה, כי זה לא באמת. מה זה התכוון לזה? לא. כי אתה לא באמת שם. להיות שם, אני... אתה אבל לא יכול להיות שם, אתה יכול לקחת את עצמך לשם, כי אתה לא שם. ברור. אז מה זה כוונה? כוונה זה שאני שואל, אני באמת מתכוון לשאול את השאלה. כשבאמת התכוון, אתה תקבל את התשובה. אבל איך אני אכמד? אתה לא יכול לגרום לעצמך באמת להתכוון. אז איך אני אגרום לעצמי להיות באמת? זה שאלה אחרת. אבל אי אפשר באמת להתכוון. זה
לא, זה לא השאלה. זאת שאלה חדשה שעכשיו יש לך עודה. זאת שאלה חדשה. אתם קופצים קדימה, תקשיבו, עד שלא תהיו משוכנעים בכך שבלי לשאול את השאלה באמת אי אפשר לקבל את התשובה של האמת, אתם תמשיכו לשאול שאלות של שקר. לכן כרגע אוקיי, אבל אני אתן לכם תשובה. לא, תקשיב שנייה, אני אתן לכם תשובה. עכשיו שאלתם איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא באמת ישאל את השאלה, נכון? זהו. על ידי שהוא יבין את מה שאנחנו מסבירים עכשיו, שבלי זה הוא לעולם לא יגיע לתשובה. בסדר? אז הוא פשוט יבחר, האם אני באמת רוצה את התשובה, כי אם כן אני חייב להיות אביתי, ואם לא, אז לא צריך לשאול אותה. זאת, ולכן אנחנו כרגע צריכים להתמקד ולהבין קודם כל את מהות הדבר. זה שכל חדש, שעכשיו הבנתם אותו, וצריך להתבונן בו. רגע, חכו. מה הוא אומר, מה המשמעות שלו, למה זה קרה? רגע, חכו. עכשיו, וכשאני אומר לכם את זה, מאיפה אני יודע את זה? כי, איך אני יודע את זה? לא! כן, זה נכון, אבל אני לא הבנת, אני כאילו עכשיו מסתכל על רטרואקטיבית, אני תמיד עושה מצאת ההבדלים, אני אומר, רגע, למה אני קיבלת את התשובה והוא לא? כי הוא שואל כך, אני באמת שאלת, אני אומר, תקשיב, גם תשאל באמת, אני כאילו כמו עושה מצאת ההבדלים, באמת? אז אני פשוט זוכר בחוויה שלי שזה באמת הציק לי, זה לא סתם את השאלה כזאת, סתם שאלה, כאילו זה באמת שאלתי את השאלה, כמו שאתה שואל כאילו, מה אני אוכל מחר, או... יותר מזה, כי מה אני אוכל מחר זה לא קיומי, אתה יודע, אתה בראש תמות בכל מקרה. תבין, אבל זה כאילו היה ממש שאלה רצינית. שאתה באמת תרצה לדעת, תקבל את התשובה. אז אני נותן לכם את את הרעי, את העניין. אני חושב שבאיזשהו נקודה, לפי מה שהבנתי לך, אתה נתת לשאלות האלה חשיבות, נתת להם משקל. לא נתתי להם. נתתי להם, זה פעולה שבאה ממני, זה לא נתתי, הייתה להם חשיבות עבורי. הייתה להם.